הממשק החדש של קנווה כבר כאן, וחוץ מזה שהוא יותר יפה, נקי, מאוברר ומרווח, יש לנו פה גם יכולות חדשות. היום אני אראה לכם את היכולת ליצור קורסים. הקורס המודגם פה הוא בעצם תהליך של אונבורדינג, של קליטת עובד חדש לארגון. בואו נראה איך זה עובד. אני רגע לוחצת על הדמו של קנווה, use this lesson. ושימו לב, יש לי פה שיעור דיגיטלי שמורכב, בעצם קורס דיגיטלי שמורכב משיעורים שונים, שאני יכולה להיכנס אליהם ולצפות בתכנים. למשל, התוכן הזה הוא תוכן מסוג מסמך. תראו איזה יופי. יש לי כמובן כאן עוד סוגים של מסמכים, מצגות. כמובן אפשר לצפות בזה גם במסך מלא. ומהצד השני, מי שבעצם יוצר את הקורס, יכול גם בסופו של דבר לראות נתונים אנליטיים, מי מהעובדים צפה, עד איזה שלב הוא הגיע, וכיוצא בזה. שווה לצפות ולראות, ולהמשיך להתעדכן כמובן בכל החידושים שיש לכאן ולהציע. תהיו איתנו גם בסרטונים הבאים.